שבס דף למתס ומתבייז מראימון אין דף למתס ומתאלף דלצטה שיר פינין ומה רב חיזדה ממייסה שאוסי אנשי טבריה פינימייסה וזה מישהו תרוגי ברינג פין אנשי טבריה אז אומגילייקט הסילון של צוינן בסויך אמו של חמי אין דוסום זה גימחת ערב שבס כדי שבס זולבר פינזיך הליים זולבר גיקוחת איזי מופינאים עדין איזלומו זה ממייסה שאוסי אנשי טבריה ואוסרי לרבונון אין רבונון גאסר טין די פעילה ומפריר גיזוק פינם סילוי בוטלו התמונה אין נסר גיבון התמונה בדובור המויסים אבל ואפילו מבוידיוים אפילו ממחטוס מבוידיוים ערב שבס אין אפילו הסיבר ממילא בשבס מדבר לסטורמניש ועשה דובור המויסים אבל ומרילה אילה עוד גיזוק הלוכה כאנשי טבריה אז לכוירה אסימיטר אומר לי רב נחמן אותם רב נחמן גיזוק כבר תבריני אנשי טבריה לסילוני זום שוי ציברוכן דם צינויר דוס מיינט אין אנדר ורטר אז זום שוי מוידיגי ואינצירה חומים עמית טורנישט זוג דאיילי גימור הבטר מה זה שהוא עושה אנשי טבריה הגישתן עם דימישנה אז אוי סיז בשבס איסקה חמי שחמי בשבס אין אסירין ברחיצה עם אשתיה אין אוי סביונדב איז אסירין ברחיצה איז דגמור הגייטית זנזיין עובכה רחיצה רטמנדו מהי רחיצה? אילי מרחיצה כל גיפוי איז אוי בזוי קינטויס האינטרסנט זך אלו חמין שחמין בשבס אין אסירין נורוי פסיגי מחט אין שבס אין הסוסר הוא חמין שהיא חמין מערב שבס מטורין וממייגן כל גיפוי זה כן לא חלישן הנזח ואתה אני אמור גילה נותן הברייסה חמין שהיא חמין מערב שבס למוחו רוי חצבואן פודנו ויודו ורגלוי אבל לאי כל גיפוי שתיינו כלו אז אפילה פין ערב שבס את מניש טורן כל גיפוי, נור, פונו ביודו ורגלו. אלו, את מנוחמיזן זום, הסימן פונו ביודו ורגלו. פריידי גימור אוי בעזוי אי מסייפה. שטייטים מסייפה, אז ביונטב, איסקה חמין שאיך חמין ביונטב, ואסירין ברחיצה, עם איתורין בשתיה. לימת נן סתומה כבישבי, ואלת זוי, אז את זין אוסר ברחיצה, די חמין שאי חמין ביונדם את זין אוסר ברחיצה פונו ויודו ורגלום דוסיס בישמיין איש ביסילל ואל בישמי נתנן בישמי אומרים בישמי ילט לא יוחם אודום חמין לרגלום אלו אם כן ראי אל אשתיה אי ביסילל מתירים הסבר לי דרמוס אסר פונו ויודו ורגלום נור בישמי זוג די אימור אומר אב איקה בר חנניה מרדו פינה אנדרזך, ווסה רחיצה רטמנדו, להשתתם בוהם כל גיפוי הסכיני. אבין זך אופשווינקן הם גנץ גיפ, עזוי לי, באין זה רצה עם איסוס המקלחת. ואי תני, איסי גייד ואינזר וידר תני, דתני מרגילרנט אלה ברייסי, נוסמאים דס הגייד, עזוי וידר תני רב שימן, ווסה ריזמטיר, להשתתם כל גיפוי. דתני, לא ישתתף אודום כל גיפוי בין בחמין, בין בצוין דיבר רמייר. רמייר אסרט, סי חמין, סי צוין. רב שימני מטיר בין דוי פני. רבי די איזמחיה, אינר זוג בחמין, אוסר בצוין מיטר. אם באין זו שטייט, אינדר דיוק או במדי גבין, אז חמין שהיא חמין מערב שבס איזמיטר, וכם מיטר מיינד כל גיפוי, להשתתף כל גיפוי. אם בשיט אז רב שימן מוסבים מיטר. זוג די גימורי, ומה הפחיז די? ניגן צמח לא יקס עם ישרה מייר מדרבי די. מדרב שימן דו סמח לא יקס בכלי. וסדמון זמן ג'יידם כלי, איסקן הרום כמנצה המצב ציחוי שז'יין, הדו סידר כלי בעצם הוא סוד גיקוחת, דו סוד בנוח בעצם גייצט,
אימון קנר ניכשלבר אינדי אינה וצונגה מימי גוסטין מימי מערב זה הנימוש של קרטה ועשרי נייסה אבל בקרקע ובורוידי ועשרי מחיבר בעצם צימאר ציליקט עם קרקע דברי אקוי מיטר מלך כן זוג העסקים תפינה מיון נשדף כפינטוי לסויר ואיזוג די אימור ויקמן זוג אז בקרקע היא דברי אקוי מיטר ומה יסי דאן שתבריה בקרקע אבה עמידם אלס ואוסרי לעיר אבונות אלוי איתמר אוכי איתמר מח לא יקס בקרקע אבל בכלי דברי אקוי אוסר ומה רבי במחונה ומה רבי יוחנון אל זוגת דהלוכה הזכירה בידה ווסר עוד מחי הגיבים עם גיזוגת אז בחמין איז אוסר עם בצוינן איז מיטר נישט עזוי מרמה ירבוסות אלס גיאסר אם יש מי רבשי מהם ווסות אלס מטר גיבים נו בחמין אוסר בצוינן מיטר ומה לרבי יוסף בפרישים ילכו דיוס גילד קלורה ולטר עד הלוכה וירבידה, אז היותר גיזוקת? אוי מכלולה שומי הלכו, דוס סרויז גידרינגה. מהי כלולה? דו אומה רב תנחים, אומה אב יויכלון, אומה אב ינאי, אומה רב. כל מוקוים שאתו מויצה. ידי פלאץ ודי טרפסט, שניים חליקים, צווי קרינגזך, ממיש איינר אנקיינם צווייתם, ואיך עוד מחייה? אין איינר איזמשווה, אזוי באינזר דין דו מדיחמי מדיצוינן. הלוכה איז כדברי המחייה, ווס באינזי דוס רבידה. חיץ ממקילה עם התלוניוס, נשמטס וסמיניצטוס, ועל כל מיני ארבט מבזים, שאף על פי שרב לייזר מחמי ורבי אישייה מייקל, ורב עקיבא מחייה, אין הלוכה כדברי המחייה הזוי ורב עקיבא. פרוס, זו דימור הצווי סיבס. חודד רב עקיבא תלמידה ופי רב לייזר מדרב אישייה. ואויד, אוהודר, התוחרות הגיעת רב עקיבא לגבי רב אישייה. אבל סתם הזוי נורמל, איזה הלוכה כדברי מאחייה, אם במילא, ויליך ויסון, ציפין דוס תוס גיר, צידוס גרד קלורם ורטר הלוכה כרבידה, צידוס סרוז נטרינג יפינים, המיגית לפיני מאחייה, הנה מאחייה דו, איז רבידה. זוגי אימורה, ואם מכלולה מהי? ווס ארדירה, סיגית מכלולה? זוגי אימורה, סימשנה, פבוס, ודילמה, אני מילה במסיסן. דר כלל ווס מרזוג, הלוכה כדיב ומחייה, איזה אפשרנור עם די משנייס. אבל בברייסה, לא. ומילה דאפיך ויסן, סימפיירש עם מכלולה. ומעלה יותר עם גזוקה, נו, בפיירש ומיאלי. יחוב גיארט, כלורה ורטר, אז הלוכה כרב אידה. ביז דו איז דף למטס, עומד בייז מסיעתי נשמי.